אני מדמיינת את הכיתה הלומדת בשנת 2050. בראש שלי זה ילדים שהולכים למרחב שבו הם חוקרים, יוצרים, בונים, מפתחים, הם מלאי רעיונות, הם לומדים וטועים ונופלים וקמים. כל הזמן מפתחים אצלם את השריר הזה של המאמץ, כי הם מבינים שהלמידה היא דרך חיים, והם כל הזמן ילמדו וילמדו והתפתחו. החזון הזה הוא מה שגורם לי לעשות את מה שאני עושה היום כבר בבתי ספר. כי הרי צריך להתחיל מוקדם, כולנו יודעים את זה. אם אנחנו רוצים להשקיע בשוק ההון לקבל את האפקט של ריבית דריבית, מתי הם ממליצים להשקיע? בגילים מאוד מאוד צעירים. בדיוק אותו דבר הלמידה מהסוג הזה. ככל שנטמיע אצל הילדים את חדוות הלמידה, את ביסוס יכולות החקר, את החשיבה האסטרטגית, אנחנו נצליח לפתח לומדים טובים יותר וסקרנים יותר שיצליחו בחיים. זה בדיוק מה שאני עושה בתוכניות שלי. היום כבר בבתי ספר ובפרויקטים שאני מובילה עם תלמידים. חשוב לי שילדים יגיעו למרחב שבו הם הלומדים המרכזיים. אני אהיה זאת שמתווכת את הידע, אבל מי שחוקר, יוצר, בונה ולומד, זה הם.